הגענו למעבר גבול פלנקה. ברגע שהגענו, זיהו את הסמל של איחוד הצלה על הרכב. רץ אלינו מישהו יהודי וביקש את העזרה שלנו מהר. יש פה אישה בחודש שישי, בהיריון עם עוד תינוק קטן ברכב. בדיוק עברו את התנועה, ומיד בסוף המעבר עצמו את הגבר, את הבעל הישראלי. כרגע מנסים לעזור ביחד עם השגריר, האישה פה בחרדה. חובשת של איחוד הצלה, נאור כרגע בודקת אותה, בודקת את המצב הרפואי ומסייעת למצב הנפשי. קר להם, הם רעבים, אנחנו כרגע מביאים להם שיחות ואוכל, שיסייע להם, אנחנו מקווים שנצליח לעזור כמה שיותר מהר.